מתחשק לי לחיות עד 80, לראות את כולנו זקנים, לסגור את הדלת בשני מנעולים, לשמוע שירים ישנים. אני לא רוצה להיות לבד, אז תחזיקי מעמד ונביט השמיים ב-2052. כן, נספיק לחקור מאחור בתוך חללית מדינה אחת. השבוע קראתי מאמר מדהים של ריי קורצווייל הגדול, שחזה המון דברים, והוא אמר שתוך 20 שנה לא רק שאנחנו לא נמות יותר, יהיו בתוכנו רובוטים קטנטנים שיתקלו כל תקלה, אנחנו נוכל לצלול למספר שעות מתחת למים, נוכל לעוף, נוכל לרוץ למרחקים ארוכים במהירות של מריצת ספרינט, נוכל לעשות כל מה שעולה על רוחנו. חברים, תחזיקו פאקינג מעמד. כי אולי זה יקרה שנהיה בני 80. אני לא רוצה להיות לבד, אז תחזיקו מעמד ונביט השמיים ב-2052. תודה.